העיר ראש העין התכבדה השנה באירוח האליפות השנתית בלחימה משולבת. למתנ"ס לב הגבעה הגיעו עשרות לוחמים בגילאים שונים ובקטגוריות שונות. צפוי לנו לראות את אליפות לחימה משולבת, אליפות ישראל. אמורים להשתתף בתחרות כ-200 משתתפים, החל ממקצה ילדים, נוער ובוגרים. על המזרן נלחמו לוחמים צעירים מאוד, לצד לוחמים עם ותק של מספר שנים בתחום. 4 המדריכים המובילים בשיטה הכינו את הלוחמים מספר שבועות לקראת האירוע. על המזרן נאבקו לוחמים החל מגיל 4 ועד נוער ובוגרים. בקהל נכחו עשרות בני משפחה שלא הפסיקו לעודד לרגע. לחימה משולבת זה לחימה שמשלבת בין קראטה לאגרוף תאילנדי, זה לחימה שכבר המון שנים נמצאת בשוק. סגל השופטים כלל מדריכים מכל המועדונים בארץ. הלוחמים על המזרן לובו במאמן צמוד בזמן הקרב. בקרבות השתתפו מספר בנות המודעות לחשיבות הנושא של הגנה עצמית. בין הלוחמים ניתן היה לפגוש אחים ואחיות המתאמנים בתחום זה מספר שנים יחדיו. ניסיתי לעודד אותו ואמרתי לו שהוא עשה קרב יפה מאוד ושכל הכבוד לו ושהוא חגורה לבנה, אבל הוא חזק לחגורה לבנה וזה יפה מאוד שהוא גם החליט להתמודד עם זה. כל לוחם שואף להגיע בסופו של דבר לחגורה שחורה בתעודת מדריך או מאמן. ההורים והמאמנים רואים חשיבות רבה בקשר המשולש בין הילד למאמן ולהורה. בן דוד שלי אז זו חגורה חומה בג'ודו, ואמא יום אחד רצתה לראות איך זה ועלי לנו למתנ"ס והיא רצתה לראות לחימה משולבת והלכתי לשיעור ניסיון ואהבתי את זה מאוד ונהניתי. הכלים שהילדים מקבלים בלחימה משולבת הם כלים מאוד ברורים שמקלים עליהם וממקדים אותם ונותנים להם תחושת הצלחה ומצוינות. כל הלוחמים בתחום זה מאוחדים כמשפחה לוחמת אחת. גאווה גדולה סיפקו ילדי המאמנים שעלו למזרן להיאבק על המדליה. אני נגעתי הרבה מור של הפנים, כמה ברכיים וגרופים בבטן. הרבה מורשי ושתי ברך ומלא גרופים. מתאר לעצמי שגם להם קשה שאבא שלהם הוא אחד המאמנים. בכל זאת הם באמת רצו להרשים אותי ורצו לגרום לי להיות גאה בהם. ניצחו כל אחד קרב אחד, אבל הם לא לקחו מקום ראשון. עליהם קשה, אבל זה חלק מהעניין וזה חלק מהלמידה ויהיה בסדר. אני מתמצת את תרמוניות לחימה ב3 משפטים. מי שרוצה להשקיע לשנה זורח איתה, מי שרוצה להשקיע לעשרות שנים נוטע עצים, מי שרוצה להשפיע לדורות מחנך ילדים. פה אתה רואה את זה בדיוק. עייפים, גאים ומרוצים, סיימו הלוחמים את היום הארוך ויצאו לחופשה קצרה מהמזרן ומהאימונים. להתראות באליפות בשנה הבאה. לקראת סוף עונת האימונים של שנת 2012, וכהכנה לאליפות השנתית, יצאו קבוצות הלוחמים ליום אימון מחוץ למועדונים.